סיפר לי כאן חבר בכולל, אחד מהאברכים, יש לו בן דוד, שהוא מהחיילים הראשונים שנפצע במלחמה, בשביעי באוקטובר. הפלוגה שלו, לצערנו, חוץ ממנו ועוד אחד, כולם נהרגו. הוא קיבל כדור ברגל, והיו צריכים לקטוע לו את הרגל. והוא נמצא עכשיו בבית חולים. כל הפצועים נמצאים שם, בלי רגליים, בלי ידיים. אז הגיע זה הזמר, חנן בן ארי, לשמח אותו. אמר לו, תגיד לי, מה אתה רוצה שאני אשאיר לך? אז הוא מסתכל עליו, מסתכל על כל המחלקה. מספר לו שהוא איבד הרבה חברים. בקלות הוא יכל להיות גם כאחד מהם. מה הפריד בינו לבין המוות? רק בורא עולם יודע. אמר לו שאין לנו זכות בכלל להתלונן. תשאיר לי, תשאיר, החיים שלנו תותים. מה הפריד ביני לבין המוות? אין לי זכות בכלל להתלונן, כך הוא אומר לו. אם אתה לא היית מבקש את השיר הזה, אין לי אומץ לנגן אותו בכלל. איך אני יכול לשיר החיים שלנו תותים ולראות פה את כולם ככה איך שהם נראים? ואני לא יודע אם אני אצליח, אבל בשבילך אני אעשה את הכל. אם אתה רוצה, גם את השיר הזה אני אשיר. אבל תדע לך שאני מנתק עכשיו את השכל מהרגש, כי אני לא מסוגל להבין מה הולך כאן. אבל אותו חייל, תראו מה זה. יש לי חיים, על מה אני מתלונן? אין לו רגל. בחור בן 20, שלא נדע. אלא מה, אתם רואים מכאן, להעריך, להגיד תודה לשם על כל הטוב שיש לנו.